יושב על הספה שבסלון, מסתיר עולם אחר וילון, הטלוויזיה לא מראה לו מציאות אחרת, ואולי זה רגע אחרון ועוד מעט ילך לישון, ולעולם לא יתעורר מהתרדמת. יואל קם כל יום בבוקר במיטה זוגית גדולה, עצוב לישון לבד, אך לפחות אפשר לישון באלכסון, ובמראה שוב הקרחת, חליפה שבארון, מספרים לו שמזמן הוא לא הסיט את הווילון, אוכל משימורים או מהפיצה של שלשום, הרגליים על שולחן, הבירה בגרון, הוא מתפשט מאוד בגן, ובעיקר מאוד חלום, ובעיקר מאוד חלום, שוב הולך לישון, אותה בדידות אותו מקום, אותה בדידות אותו מקום. על האנטנה בדיוק הכניסו גול, ריגושים מפלסטיק ואהבות בזול, הבוס המתוסכל שלו הוא לא מוכן למחור, כשהוא מגיע מרושל שפוף מאלכוהול, ובלילה הוא חוזר עייף מעבודה קלה, ויואל לא יודע איך היא מרגישה הצלחה. הוא זוכר את האיש שאמרה לו יואל תתבגר, בינתיים מזדקן והיא איננה כאן יותר. מסתכל על החבל במקלחת, מדמיין לו הלוויה ואת אמא שצורחת, הוא לא מסכן אבל תמיד פחד למות משעמום, אז הלילה הוא כבר לא פורח מכולם ובעיקר מכלום.